אנחנו עוברים לחלק של חדש על המדף. לשמחתנו היה יבול נאה של ספרים חדשים של חברי הארגון השנה, ואנחנו כאן מציגים שלושה מתוכם, אבל יש לנו עוד ספרים נוספים שפרסמו חברי הארגון. אני מתכבדת להזמין את עורך דין אליאס חורי להתייחס לספרו של אמנון רמון בהשתתפות יעל רונן, תושבים לא אזרחים, ישראל וערביי מזרח ירושלים 1967 עד 2017. צהריים טובים. אולי בפתח דבריי אני רוצה להדגיש דבר שאני מדגיש אותו בכל מפגש שאני מגיע אליו. הבעיה הפלסטינית הישראלית איננה בעיה משפטית, והפתרון שלה איננו פתרון בבתי המשפט הישראלי. ולכן ההתייחסות שלי למה שקורה בבתי משפט או למה שמסופר בספר היא התייחסות לחשיבות הספר כעובדות היסטוריות שנכתבו פה, שיכולות לשמש בעתיד בפני גורמים בינלאומיים או אחרים כאסמכתה למה שקרה בעצם בשטח הזה. מלחמת ששת הימים חוללה תמורות רבות בחיי תושבי מזרח ירושלים וגם בשטחי הגדה המערבית. ב-67 אחרי המלחמה, מזרח ירושלים והגדה המערבית במשך מספר ימים עד ה-28 ליוני 67 היו שטח אחד, יחידה אחת, כבושה, שעליה הוחל החוק הצבאי, המנשרים הצבאיים והחוק הירדני. בין לילה ב-67, המחוקק הישראלי הכיל את החוק הישראלי על מזרח ירושלים ופריפריה במזרח ירושלים, שבעצם לא הייתה חלק מהעיר ירושלים הירדנית שהייתה באותה תקופה. והמדיניות שהנחתה את מקבלי ההחלטה על ההחלה בעצם הייתה מדיניות שכמה שיותר שטח, כמה שפחות תושבים. מדיניות זאת חשובה לנו כי היא מנחה בעצם את המדיניות המשנית הישראלית, והיא איך להתייחס לתושבי מזרח ירושלים. תושבי מזרח ירושלים מצאו את עצמם אחרי החלת החוק הישראלי במעמד של תושבים. של תושבים שבעקבות החקיקה הישראלית קיבלו כמוהם כמו כל מהגר שמגיע לארץ מקבל מעמד של תושב. זה לא המעמד הראוי להם, גם לא על פי הדין הבינלאומי. ובעצם החלת החוק, ישראל שללה מהם את אותה זכות אלמנטרית בסיסית של יליד, של מי שחי בשטח הזה. תושבי מזרח ירושלים היו אזרחי ירדן, והם זכו לאזרחות הזאת בעקבות כנס יריחו בהסכמת הנציגים הפלסטינים של אותם ימים, שבה הסכימו לצירופם לממלכה האשמית, ואז הם זכו למעמד של אזרחי ירדן. תושבי מזרח ירושלים איבדו את המעמד של האזרחות בעקבות ניתוק הקשר האדמיניסטרטיבי עם ירדן בשנת 88. זאת אומרת, הם חזרו להיות תושבים של השטח הזה ללא אזרחות, למי שלא היה לו אזרחות, ואלה
מייצגים בעצם את רוב תושבי מזרח ירושלים. במזרח ירושלים התושבים ב-67, מיד אחרי המלחמה ואחרי החלת החוק, מצאו את עצמם נפקדים בנכסיהם אילולי חקיקה שבאה ותקנה את המצב הזה לגבי זכויותיהם. לעומת זאת, תושבי השטחים מצאו את עצמם נפקדים לגבי נכסיהם במזרח ירושלים. והדבר הזה קיבל ביטוי בשורה של פסקי דין, שבהם האחרון פסקי הדין, שהיה בהרכב של 9 שופטים, אמר החוק חל, אבל יישומו הוא רק במקרים הנדרים שבנדרים. אלה המילים של כבוד הנשיאה להיום, השופטת אסתר חיות. המדיניות הישראלית לגבי אותם תושבים בעצם נשארה אותה מדיניות. בית המשפט פוסק, אבל ממשלת ישראל, נציגי ממשלת ישראל במשרדים, בסמכויות שיש להם, נוהגים כפי שנהגו, בכמה שניתן יותר להתאמר באותם תושבים ולא לתת להם את הזכויות שלהם כפי שעשו. המדיניות הישראלית לגבי התקופה מ-67 עד 77 הייתה מדיניות אחרת מאשר המדיניות להיום. הספר, לשמחתנו, מתעד בעצם וסורק את כל הסוקר, את כל התקופה הרלוונטית, גם ביחס לנושא של תושבותם של תושבי מזרח ירושלים, גם לגבי המדיניות שהוכלה בתקופות השונות, גם לגבי הוויכוחים שבעצם נוצרו והתקיימו באותם ימים, ואשר לימים גם השתנו, והוויכוח האידיאולוגי או הוויכוח הערכי פחות ופחות קיבל מעמד מופחת יותר בשיקולי מעצבי המדיניות הישראלית. הבעייתיות במעמדם של תושבי מזרח ירושלים כתושבים ולא אזרחים, אנחנו רואים אותו היום, והוא מקבל ביטוי מאוד חזק, כאשר תושבי מזרח ירושלים בעצם הם יכולים אולי לבחור למועצת העיר, אבל הם לא יכולים להיבחר לרשות העיר. זאת אומרת, תושב מזרח ירושלים מפני החקיקה הישראלית יכול להגיש את מועמדותו כחבר מועצה, אבל הוא לא יכול ואיננו זכאי להגיש מועמדות לרשות העיר. הדבר הזה מעוגן בחוק. תושבי מזרח ירושלים עד שנת 85, והדברים האלה גם הם מוזכרים ומתועדים בספר, עד 85 תושבי מזרח ירושלים נהנו ממעמד של תושבות מבלי לחשוש כהוא זה למעמדם, איבוד מעמד זה כתוצאה ממדיניות הקשרים הפתוחים שאפשרה להם לנסוע לחו"ל, למצוא מקומות עבודה, לחיות בפריפריה שהיא מחוץ לתחום שיפוט ירושלים, אם אני מדבר על בית ג'אלה, רמאללה, בית לחם, כל הסביבה שאנחנו נמצאים בה, גם מטעמים כלכליים, גם מטעמים של מיסוי, נוחות, שטחים, יותר קל לקבל רישיונות בנייה וכולי באותם שטחים. מדיניות זאת בעצם הוכלה ובחוכמה לדעתי, שאפשרה בעצם מרווח מחיה רחב ומרווח מחיה גם בחוץ לארץ, מבלי לאבד את מעמדם בירושלים. בשנת 85 הותקנו תקנות על חוק הכניסה לישראל, שבעצם אני לא יכול לומר אם אחד השיקולים היה מזרח ירושלים או לא היה, אבל יש להניח שהיו שיקולים רבים, ואולי זה היה אחד מהשיקולים, שבמסגרתו של אותו תיקון משנת 85,
יש אפשרות לשלול את התושבות של תושבי מזרח ירושלים. מי שחי מחוץ לירושלים ואיננו יכול להוכיח את מרכז חייו בירושלים, הוא מאבד את תושבותו. מצב דברים זה, אגב, הביא לתוצאה הפוכה ממה שמעצבי המדיניות הישראלית רצו בה, והתוצאה היא שכל אלה שחיו בפריפריה זרמו באותם ימים לירושלים, לתוך העיר, ככה שלא נשאר חדר או אפילו מערה שלא אוכלוסה בתושבים שרצו לשמור על מעמדם בירושלים ומכל מיני סיבות. תושבי מזרח ירושלים לא השתתפו בבחירות לרשות עיריית ירושלים או למועצת העיר, או והחרימו את הבחירות האלה מתוך החשש שמא ההשתתפות שלהם תפורש כהכרה מתן לגיטימיות לגבי מעמדם של לגבי הכיבוש ולגבי מעמדה של ישראל בירושלים, או לגבי חקיקת החלת החוק הישראלי על מזרח ירושלים. בספר אני מצאתי גם תיעוד די רחב ודי מפורט לגבי המדיניות הישראלית, גם בתחום התכנון והבנייה, גם לגבי הנושא של ההפקעות שהיו והתפיסות של השטחים. ואגב, בהקשר זה אנחנו עדים למצב אבסורדי לגמרי, שבו ממשלת ישראל מפקיעה שטחים נרחבים ביותר, למעלה מ-27,000 דונם קרקע במזרח ירושלים, והיא לא מקצה להם 10 דונם לבנות בבנייני ציבור כלשהם. אז אלה דברים שאנחנו עדים להם ואנחנו רואים אותם. השאלה לגבי מורכבות הבעיה של התושבות של תושבי מזרח ירושלים, זכויותיהם גם בקרקע, גם זכויותיהם בנכסים שלהם, גם זכויותיהם להצבעה, גם זכויותיהם לאחר חקיקת החוק הישראלי לקבלת מעמד מיוחד במזרח העיר, ולא רק כתושבים שזכו כמו כל מהגר שמגיע לארץ, אינם אלה הבעיות הבוערות לדעתי היום במזרח העיר, והן יכולות להתפוצץ למדינת ישראל בפנים ביום מן הימים. זה לא עניין של האם יהיה, זה כן יהיה, השאלה היא מתי הפיצוץ הזה יבוא. לא יעלה על הדעת ש-40%, 38%, 35% מתושבי בירת ישראל, מתושבי העיר ירושלים, כן, הם תושבים שהם משוללי זכויות ואין להם את המעמד שכל אזרח אחר במדינה כאן מקבל אותו. ישראל עם חכלת החוק הישראלי על מזרח ירושלים לא חוקקה ולא נתנה זכות אוטומטית לתושבי מזרח ירושלים לקבלת אזרחות. היא יכולה, הייתה ואמורה הייתה, אם אנחנו נלך לדגמים אחרים לפי החוק הבינלאומי, שסיפוח שטח, החלת חוק על שטח מסוים, אמורה הייתה לתת מעמד אוטומטי של אזרחות. הדבר הזה לא קרה במזרח ירושלים, והמדיניות של יבקשו, יקבלו, היא מדיניות מוליכה שולל, היא מדיניות לא נכונה. ברגע תחילת הדרך, כשתושבי מזרח ירושלים רצו חלק קטן מאוד לקבל דרכון ישראלי, אז יכלו, פנו, קיבלו וכולי. כשישראל הבחינה שקיימת מגמה בעלייה לקבלת אזרחות ישראלית, ישראל עצרה את התהליך הזה בצורה המכוערת ביותר. אתה מגיש בקשה, עד שאתה מגיע לתור לקבל את התפסים כדי להגיש את הבקשה, זה 6 חודשים, 9 חודשים, ועד שדנים בבקשה זה שנים, כאשר קודם לכן ההתאמרות בדרישות
משרד הפנים השונות להוכחת מרכז חיים בירושלים עם דרישות בלתי אפשריות, כאשר אחת הדרישות מהם, ואנחנו, אם אנחנו מדברים היום על שנת 2018, שיוכיחו שאינם אזרחים ירדנים או שהם מוותרים על האזרחות הירדנית. דרישות כאלה ישראל מעמידה להם כדי להקשות עליהם לשלוח מכתב לשגרירות רבת עמון בישראל, כדי לומר אני מוותר על אזרחות כאשר אין לו אזרחות. אבל המכתב הזה דיו כדי לעצור כל מי שיש לו קשר עם רבת עמון, כדי שיוכל להיכנס דרך הקשרים, יחזירו אותו. אתה מוותר קודם כל על מה שאיננו קיים, אבל אתה לא רוצה את האזרחות שלנו בכלל בקטע הזה, וישראל יודעת את הדבר הזה. דרישה כזאת לעניות דעתי היא דרישה בלתי חוקית בעליל, מפני שאדם יכול לוותר על מה שיש לו, לא על מה שאין לו. ולגבי מדיניות ירדן בקטע הזה, מי שיש לו דרכון ירדני היום בגדה המערבית, הדרכון הזה איננו יותר מאשר תעודת מסע ירדנית, ולא יותר, שהיא מקילה עליהם לעבור ממדינה למדינה, ממקום למקום, אבל היא לא נותנת להם איזושהי זכות אזרחית בירדן עצמה, גם לא זכות לשבת ולעבוד בירדן בקטע הזה. אלה הם הדברים, ואני חושב שפירוט נרחב על כל מה שדיברתי, אנחנו נמצא בספר של אמנון, ולאמנון אני מודה לו. אני אמרתי לו שעבודה זאת הייתה צריכה להיעשות על ידי חוקרים או משפטנים או היסטוריונים ערבים שילכו ויכתבו על הדבר הזה מנקודת מבטם, אבל אני כאן, ומכיוון שדיברתי על זה עם אמנון, אני יכול לומר שהדרך לגשת לאותם מקורות שאמנון הגיע אליהם היא לא תהיה קלה כפי שהייתה לאמנון, לעומת ערבי אם יפנה למקורות ויבקש לעיין באותם מסמכים שאמנון עיין בהם. תודה רבה לכם.